עוד שזה אמת, כי הוא רוצה לתת לעשות. האמת שלו, נכון, אבל אנחנו פה מנסים להבין. בסדר, בסדר. אולי, אולי, אנחנו פה רוצים להבין. אם עכשיו, אם עכשיו... אם אתה מבין, זה מוביל לך למקום יותר גרוע. לא, זה מוביל לך למקום יותר גרוע. אתה אומר את זה סתם, צחוק. אני אומר שזה לא משנה לך, שאתה בודק, אתה אמור לרצות להבין בלי קשר לאיפה זה מוביל. כי ככה רק אתה יודע את האמת. אתה צריך לנקות את עצמך מהרצון הזה. מה האינטרס? בגלל זה. אחרת אתה תמיד, תמיד תהיה על ה... מה רצית לשאול? זה מה שרציתי להגיד לגבי ששאלה. עכשיו... רגע, אני זה לא מה התכוונתי. את רצית לשאול שאלה? כן. הוא רוצה להגיד משהו? אבל לפני ש... תעצרי! אני שאלתי שאלה עכשיו. את רצית להגיד משהו? כן. הוא רוצה להגיד... את רצית לשאול. הוא רוצה להגיד משהו? כן, רגע, שנייה. כן. עכשיו, יש סתירה בין השאלה הזה? אין סתירה. הוא יכול להגיד, אחר כך תשאלי, זה לא סותר. תעצור, בוא תלמד מה היה פה. תלמד מה היה פה. היא רצתה לשאול, אתה רצית להגיד, היא חוותה את זה כנפרדות, אמרה לא, זה שני הפכים, אם הוא מדבר, זה על חשבון השאלה שלי, שני הפכים. זה היית מתבונן, רגע, זה לא שני הפכים, זה יכול להיות גם לגמרי, זה לא סותר, אפשר גם וגם. אמור לבוא הביתה, אמא שלי אמרה לי שלום, אני אומר, מה זה? זה באמת אמא שלי, היא באמת, יש פה מישהי? באמת אמרו לי משהו? תשובה. אם אני אגיד את זה לאמא שלי, תגיד, וואו. תשובה. והשתגעת לגמרי? תשובה. שאלת שאלה, תשובה. השאלה, מה אתה מחפש? אם פעם אחת תריב עם אמא שלך והתעצבן אותך יותר מדי, תשאל אם זה אמא שלי, אם לא, אל תשאל, זה הכל. אני מבחינתי, כשאתה מדבר עם אמא שלך, תגיד לשלום. אבל אם אחת אמא שלך תציג לך בטירוף, תשאלה גם אמא שזה אמא שלי, אולי היא מאמצת. ואז אולי תגלה שהיא לא אמא שלך, אז ישחרר אותך מהתסכולים, למה אמא שלי נטשה אותי, למה אמא שלי אומרת לי ככה, איך יכול להיות, היא אמא שלי. אבל אני אעשה שחרר אותי עם סיכולים, אני אגר אצלה. תקשיב, עוד פעם. מבחינתי, אם טוב לך, אל תיגע, בסדר? אל תיגע למה? במציאות. טוב לך לדבר עם אשך, דבר איתה. אבל אם יום אחד יהיה לך רע ממנה... אבל אם יהיה לך רע מספיק ממנה, עד כדי כך שאתה לא מוכן לקבל אותה בשום פנים ואופן, תשאל לך, בכלל אמא שלי, אולי לא אמא שלי. ואז אתה תגלה דברים מעניינים. מה רצית אתה להגיד? היא רצתה לשאול... מה אני שאתה חבר כרגע, שנייה. אז יש שולחן, אין שולחן. עכשיו, למה שאת יודעת למה את רוצה לדעת? כי כשאני שואל אותך למה, אני כבר יודע את האינטרס בעצם, ואז בשביל זה אתה תראי את היותר. זה ככה, אני... בקיצור, למדת את הטריקים. למדתי את הטריקים, בדיוק. כי כשאת רוצה לדעת, השאלה למה את רוצה. אם את עבוד ממקום רכי שאת באמת לא יודעת למה את רוצה, אז אולי באמת תראי את שאין הבדל. אבל כל עוד יש אינטרס, זאת אומרת, כששאלתי אותך למה, זה בעצם הסיבה, זה הסוג של האינטרס, אז את אף פעם לא תראי את האמת. אבל זאת לא הייתה בכלל, אז מה? הוא דיבר משהו, יפה, עכשיו תגידי מה אתה אומר. מה הוא אמר? הוא אמר... אני אסביר מה הוא אמר. הוא אמר, כשאתה שואל שאלה, זה טוב או רע, להיות בשאלה זה טוב או רע, אתה שואל את עצמך רגע, למה אני שואל את השאלה הזאת? אם יש לך תשובה לשאלה הזאת, סימן שאתה לא באמת רוצה את האמת. אתה צריך להגיע למצב שאתה רוצה לשאול, אתה שואל כדי להבין. לא אכפת לי מה יצא, זה טוב, זה רע, זה משרת אותי, לא אכפת לי, אני רוצה להבין. כן. מה רצית את לשאול? לגבי רגע, שזה אותו דבר לסמיכה, לגבי הדבר הזה, זה קורה לי הרבה, מה שאני אומר, זה קורה לי הרבה בראש. אני שואל שאלות ואז אני קודם את ה... כאילו אני מרגיש שאני עובד על עצמי, כאילו, אתה רואה את האינטרס כאילו מרחף לו שם בראש ואתה אומר? אין סיכוי, אתה לא תדע את הרגע, תשכח לזה, נכון. גם זה שקר. גם זה שקר. כי אתה לא יודע שלא תדע. נכון. טוב, אני מרגיש שהשאלה שלי לא אמיתית. תמתין, מה רצית את לשאול? אני רציתי לשאול, כשאני שואלת אם יש פה שולחן, האם פה שולחן, או יש פה שולחן ויש פה עוד פילים ועריות. מה שאת רוצה, כן. אוקיי? נו, תמשיכי. יש פה... בחוויה שלי, זה כאילו... בזבוז זמן. יפה, אז אל תשאלי את זה, ראיתי זה פשוט, קחי משהו שמציק לך ותשאלי עליו. נתתי לך רק דוגמה. יש משהו שמציק לך בחיים? מה מציק? דוגמה אחת. תשאלי, נו. אנחנו יודעים מה מציק. מה? שאת לא אלוהים, נכון? אז תשאלי, האם אני אלוהים או לא אלוהים? הבנת? אוקיי. תשאלי, יש הבדל בין אלוהים לאין אלוהים? אז מה זה אלוהים?
מה זה בן אדם, רגע, אולי זה אחד, אולי זה לא אחד. בסדר, כן, משהו שמציק לה, ועליו תבררים. מה שבאמת מציק, לא... כן, מה שבאמת מציק לה, לא אין ענך, רגע, יש... רגע, יש נמלים על הירח או אין נמלים על הירח? לא. זו שאלה מעניינת. כן, יכול להיות. שאם תגלי את התשובה לשאלה הזאת, תגלי את התשובה לכל השאלות, במקרה. אבל, את אומרת, מה אני, מה אכפת לזה? קחי משהו שמציק לך, ותבררים אם זה באמת ככה או לא. כן, משהו שמציק לך, מציק לי למה אני ככה, רגע, זה באמת משנה או לא משנה? אז תקשיב, עשיתי את זה. ו? לגבי... משהו מסוים. משהו מסוים. ו? הגעתי למקום הזה שלא משנה. נו, ו? שהגעתי בשכל. ובאמת השתחררתי באותו רגע. ואחר כך זה חזר. כי השכל חלש יפה, ראית איזה תשובה יפה? מה זאת אומרת? תסביר. השכל שלך עבד, כשהוא הפסיק לעבוד, חזר, חזרה הבעיה. מה זה הפסיק לעבוד? מה זה קצת לעבוד? את עשית תהליך שכלי. כן. כשעשית את התהליך השכלי, הגעת להבנה שזה אחד, היית בהבנה הזאת, היית בחוויה הזאת. ברגע שהמשכת את היום יום, ברגע שהמשכת היום יום, שכחת, ההבנה הייתה שם, אבל נחלשה. איך אני מחזקת ההבנה הזאת? שאת עושה את זה עוד פעם. איך מחזקים שריר? איך מחזקים שריר? עוד פעם. לגבי אותו נושא, או לבוא לנושא אחר? תשובה. גם על ידי אותו נושא וגם על ידי נושא אחר. זה כמו בחדר כושר. אם אתה תעשה שרירים פה, זה חזק לך בסוף את הכוח לעשות גם שריר שם. כי הייתה לי תחושה שאני בעצם... אז נכון או לא נכון? כן. העניין הוא שבאותו רגע הייתה לי תחושה זהו, אני זהו, וגמרתי עם זה. נכון. ואז בעצם עוד פעם... את תסיימי, את עד שלא סיימתי עם כל הבעיות, לא סיימתי עם שום בעיה בסוף. עד שלא סיימתי עם... כל הבעיות כולן. עד שלא סיימתי עם האופציה שתהיה לך, עד שלא סיימתי עם הפוטנציאל של הבעיות כולן, לא סיימתי עם שום בעיה לסוף. כי כל בעיה שסיימת איתה, עדיין יש אופציה שהיא תחזור. רק שתסיימי עם כל הבעיות בעולם, וכל האופציות, רק אז סיימת. אם אני אקח אבל את האישו הזה, אני רק איתו, יחפור רק בו. זה גם אפשרי, לא ללכת לכל מיני. אפשרי, כרצונך. הלאה. אם אני... כאילו חושב שהכל אותו דבר, אין נפרדות וזה. איך אני יכול להגיד חברה, אישה, יכול לבחור 20 נשים? כל תשובה, תשובה. אתה תרשום את זה בפתק ותשאל אחר כך אם תרצה. הלאה. כן. כגון לדוגמה. אוי, זרק אותה. ונחדד לך, אוקיי? כגון לדוגמה. כאשר האדם רואה מול השולחן, שאם יש לאדם ספק אמיתי לגבי קיומו של השולחן, דיינו שאדם באמת לא יודע האם יש או אין מול השולחן, הרי שהאמר הזה אומר שמוכר גם שיהיה לאדם ספק אמיתי לגבי מה שאין מולו, האם באמת איננו. דיינו שמוכר גם שיהיה לאדם ספק אם הפיל שהוא לא רואה אותו מולו, האם באמת הוא איננו מולו, או שאולי כן יש פיל מולו. כי כאשר ספק אמיתי לגבי היש, האם הוא ישנו, מוכר שיהיה גם ספק אמיתי לגבי האין, האם הוא באמת אמת? הבנתם? זה מאוד פשוט. אם אתה באמת מטיל ספק האם מה שישנו באמת ישנו, זה אומר שאתה באמת מטיל ספק האם יש איננו באמת איננו. לא יכול להיות שאתה מטיל ספק על משהו מסוים שהוא ישנו, האם הוא באמת ישנו או לא, אבל אתה אומר לו, אבל מה שאיננו בטוח איננו. אם אתה שואל על משהו שהוא ישנו, אני לא בטוח אם הוא ישנו, אז זה בעצם אומר שאתה גם שואל על מה שאיננו, לא בטוח אם הוא איננו. היא אחת על השני. נכון. כי אם אתה ספק במהות של היש והאין, אם אתה תספק, אם אתה אומר, אולי יש הוא לא רק יש, אז גם אולי אין, הוא לא רק אין. נניח ואתה תספק, אולי מה שאין פה יש פה, כאילו, אולי אתה אומר יש פה פיל, אני לא רואה, אולי יש פה אריה, אז נניח. אוקיי, אז מה זה עוזר לי? תשובה, שאם תשאל את השאלות הנכונות, אולי בסוף תגלה את האמת. מה זה עוזר לך בשום דבר? מה זאת אומרת לגלות את... שתגלה, באמת יש פה פיל, לא יש פה פיל. איך אני אגלה אם אני שואל אולי איך פופיל? איך אני אגלה? תשובה. אני לא רואה בעיניים. תשובה. שאלת? בעיניים. תשובה. תשובה. אין משמעות למה אתה רואה, יש משמעות למה אתה חושב. כי אם אתה רואה ואתה יודע שאין, אם עכשיו היה פה הולוגרמה של פיל ואתה יודע שזה לא אמיתי, אז אתה אומר אין פיל. וגם אם אתה רואה את הפילים רצים אליך, אם אתה יודע שזה רק הולוגרמה, לא אכפת לך שהם רצים אליך, זה רק הולוגרמה. אם אתה בקולנוע ויש כזה תלת מימד יוצא אליך מולך, אתה אומר, מה אכפת לי? זה לא אמיתי, אני בקולנוע, אתה לא מפחד. אתה אומר לאריה, תנשוך אותי. הוא אומר, אתה לא מפחד ממנו, זה לא אמיתי. כי אתה מבין שזה לא אמיתי. אבל שאלנו אותך דקה מהחושים אותי. בתכלס, בעובדה, אם הביאו לך נחש שנראה אמיתי, אבל אומרים לך הוא לא אמיתי, ואתה בטוח שהוא לא אמיתי, אז זה לא מציק לך. כן, ההשפעה של ההבנה על החוויה היא לבוא לך דקה. ואם תשאל את השאלות הנכונות בצורה הנכונה, בסוף תבין את האמת.
ואז לך תדע מה יהיה. השאלה, מה אתה רוצה? אתה רוצה להבין את האמת? אתה רוצה לדעת מה יהיה? אני במקרה אומר שבסוף יהיה מלא דברים מעניינים. בסדר? אתה רואה כאילו עכשיו... אני לא רואה כלום, אני רואה את הדרך איך מבררים את האמת. זה הכל. הלאה. ועל האדם להבין, תמשיך יעד. ועל האדם להבין ששום שקר בעולם לא יעזור לו להתאחד עם המציאות. כי אחדות המציאות היא מחויב המציאות, שהיא כולה אמת מחויבת, ואליה לא יכול להתקרב, גם לא מי שהוא איש אמת שקרית שאינה מחויבת, אלא אך ורק מי שהוא איש אמת שהיא מחויבת באמת. הבנתם? שום שקר בעולם לא יעזור לך להתאחד עם המציאות. למה? כי אחדות המציאות פירושו הדבר שחייב שהוא יהיה קיים באמת. אז רק כשאתה כל כולך מתחבר לאמת שמחויב שזה כך, רק אז אתה מתחבר למחויב. אבל אם אתה מתחבר לאמת שלא מחויב שהיא ככה, אז אתה לא, לא, אז אתה לא מתחבר למחויב. אתה יכול להתחבר למלא דברים, אבל לא למחויב. אוקיי, ועל האדם, אז יש פה דבר שנקרא, יש פה דבר שנקרא, האמת בהגדרתה היא המחויבת. יש פה דבר שנקרא איש אמת שקרית. כאילו, אתה איש אמת, אבל איש אמת שקרית. שאתה לא באמת מאמין בה? אתה לא באמת מבין אותה? אתה מאמין או מבין באמת כלשהי, אבל זה אמת שלא חייב להיות שהיא ככה, שיכול להיות שהיא לא ככה. זה לא אמת אבסולוט. אז אתה מבין אותה. כי אתה מאמין, נכון, נכון. אתה מאמין ואתה משקר ואתה אומר שאתה מבין. במה למשל? בכל מה שאתה רוצה. ועל האדם להתבונן היטב ולשאול את עצמו, תמשיכי. האם באמת יש לי ספק לגבי קיומו של היש ולגבי אי קיומו של האין? תסתכלו שנייה אחת. פה מדובר על הנושא של היש והאין. בעיקרון זה נכון לגבי כל דבר. אבל למה פה מדובר על הנושא של היש והאין? כי בספר הזה במקורות אחרים מוסבר שהחוויית הנפרדות נובעת מההפרדה של היש והאין. לכן כל הספר עוסק בנושא של היש והאין. כי כל חוויית הנפרדות, שאתה אומר חסר לי משהו, זה רק בגלל שאתה חווה הפרדה בין יש להם. אתה אומר, יש פה אימא שמחה, אין פה אימא עצובה. אבל אם לא היה צריך להבדל בין יש להם, אז זה אחד. זאת אומרת, כל ההפרדה היא בגלל שאתה מבדיל בין יש להם. לכן הספר מתעסק בנושא של יש ואין בשורשו, אבל בעיקרון זה נכון לגבי כל דבר. יש סיבה או אין סיבה, יש טעם או אין טעם, יש תכלית, אין תכלית כל דבר. אוקיי, ובן אדם היה צריך לשאול את עצמו, האם באמת יש לי ספק לגבי קיומו של יש ואין? האם באמת יש לי ספק בזה? למה? כי? כי כאשר יש לאדם ספק אמיתי לגבי איזה דבר, הוא פועל ומתנהג בצורה כלשהי. אתה שמעת? כשיש לאדם ספק אמיתי לגבי איזה דבר, אז הוא פועל ומתנהג בצורה כלשהי. אבל? אבל כאשר האדם מטיל ספק לגבי קיומם ואי קיומם של דברים, הוא עדיין מתנהג בצורה אחרת. ועל האדם להיות איש אמת באמת, ולברר עם עצמו את האמת.